חיילים, הדגלים נמצאים פה בשבילנו ובשביל האופוזיציה המקומית. אנחנו האופוזיציה החמושה, אנחנו המיליציה, אנחנו ננצח, אז בואו לגימל. אני בגימל, משה. גם אני, יהושע. חץ לכיוון ב'. שלפתי את הספייר. אני בארוך. תרפו בי. ירו בי בבית. היריבים השתלטו על בית בקצב הזה, משה. אוי לא. אוי לא, צלפו לי בראש. למה נשארתי סטטי בפני הסכנה? אני לעולם לא אלמד. נזסל עם המחנאים האלה. משה, שים את הפרצף הרגוע שלך, כי אחר אני הרציני. אני מחליף נשק. MG עם בלינג, זאת אומרת שיש לי פי 2 כסף. לעזאזל, כן. נראה לי שהם באים לגימל. טוב, ישוע, בוא לבית. אני הולך לבית. יש פה מטולי רימונים, אז אנחנו צריכים להיזהר. אני מהומם! אני צריך גיבוי! אני צריך גיבוי! נתתי לך גיבוי. מעולה. בית שלנו, אבל אני צריך להגן עליה. אני חושב ש... הם מקבלים ספון באלף. יונתן, משה, ריכוז מקסימלי, משה. העוד שמר הרג אותי. הבנו את בית ואת גימל! מטול רימונים? אוי, יחד. אלוהים אדירים. עזור לי, אלוהים. טיל טורף, פוצץ להם את הפנים. או אלוהים אדירים, אני לא מאמין באלוהים, אני מאמין בתור. א' 12 חורג ממרחב זה. אוי אוי אוי, השיגעונות שהולכים בעולם הזה לא הגיוניים. אי אפשר לאבד את גימל, משה. אבל אם נאבד את גימל, נשאר ללא כלום. משה, תן לו מצב להירגע עד שאני אקבל מטוסי ארנבים ואז נפתח בהתקפה כוללת. מטוסי ארנבים, השגתי אותם. מטוסי ארנבים על א'. מגולה. אני הולך לבית לאותו זמן. אוי לא, הרגו אותי! הם לפחות שניים... אלוהים אדירים! להיזהר! אני מאגף לא', יונתן. אני מאגף לא'. פאק. מצב יהיה קשה. אבל אני לא אוותר על א'. הורדתי אחד. נעשסר עם זה. אני לוקח את האום. אין מה לעשות, קשה להילחם בשכונות העוני האלה. מצב חיה מאושר. יואב בחוץ. אוי לא, הביאו לי סכין במדרגות. אנחנו חייבים את זה. או שהמצב יהיה אבוד. אני הולך לקחת את בית מהמקום. לוקח את בית מהמקום, מהנקודה. אני מנסה לעזור לך. אני לבד, משה, אני חייב עזרה. משה, הם מתקדמים לעברי. הרגתי אותו, אבל הוא שם עוד חמר. אוי, ירדו. הרגתי את עצמי עם לימון, אלוהים אדירים. אני מאבטח אותך עם טיל טורף. יש לנו א' ג' 130? זה שלנו! זה א' ג' 130 חברותי, יונתן. תפסתי את ב', תפסתי את ב', אבל יש שם אנשים. לעזאזל, כן. אני לא אאבד את ב', משה, אל תדאג. שמתי את הפרצוף הקר שלי. נורא את המצב הזה וננצח. זה לא יהיה קל. מה? הוא הקים אוהל ככה? אין לו בושה לאדם? איזה? אוי לא, הסכין הזה. אני פשוט לא סובל אותו. אני בבית. תטפל ב-C. אני גם בבית. יש לנו פה מטול. מצב לא קל. גם נראה לי שג' בסכנה. נסה סל עם המחנאים האלה.
יודע שזה כיף לישון באוהל, אבל כמה אפשר? באמת, איך זה כיף להם עם כל הזיעה וזה? שק שינה. מה זה, איבדנו את בית? אני אטפל בבית. אני הולך לכיוון בית. אני מאבטח את בית, נעצר לי היפתוח. אני מחליף נשק. מאבטח את בית, 3, 2, מובטח. מעולה. תמים אם הוא חושב שיקח לנו את בית בכזאת קלות. בית מתקים. איזה יופי. קצת קצת, אבל הרגו אותי עם אקדח. דלגדו, דלגדו. לבית, אני הרגתי את שניהם בבית. אלוהים אדירים, היה לו דם קר. אני נופל בבית, עכשיו הרגו אותי. יש לי טיל טורף, אל דאגה. קולטים עלינו, יש סיבה לדאגה, על מה אתה מדבר, ישועה? הרגו אותי! משה, אחר אני האמיתי. אל תדאג, אתה יודע מה אומרים על מי שתופס הרבה? זאת אומרת גלים. תפסת מרולה בו... צלף... תרסת מלובר אותה. הפלקלר סוטט מהתנ"ך. אלוהים אדירים. לכן. משה, שכחתי שיבחנו אותי כאוטיסט בשנת 72. חלפו בי בחיי טוב, אין לנו סיכוי ברכבים האלו. אם נשמור על המצב ככה, שני דגלים לנו, אחד להם, הכל יהיה מעולה. עושים אפילו עוד אחד. נעשים את גימל ואלף? אוי לא, המצב יפל. יפל בהחלט. יש רק פתרון אחד. נאנוס אותם באלף. אפשר להילחם בפלטת הזאת. נעבדים את ב'. עזאזל. לא הספקתי. מה זה, סכין? אוי, הנסקים האלו לא הגיוניים. חבר'ה, יש לנו הרבה אקשן במשחק הזה, חבר'ה. אני מבטיח את בית מהמקום. אוי, לא, רגע, יש לו לימון. יש פה מישהו! אל תדאג. אני רגוע, הוא לא יודע איפה אני. הוא יותר מבולבל מצ'יטה על אוטובוס. אני הולך לגימל. תלך לבית, אני הולך לגימל. לעזאזל, הרגו אותי עם המטול רימונים המזדיין הזה. לעזאזל הצלפים. מאבטח את בית. מאבטח את בית, משה, אל תיכנע. אל תיכנע לבינוניות. אני גם בבית. הרגו אותי שוב עם הטוב לימודים. לעזאזל. לא יכל לחשוב על אתגר יותר גדול. משה, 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 משה. אתה זוכר מה עשינו באשקלון ב-67? אתה זוכר מה עשינו באשקלון? זה מה שאנחנו עושים. להגיף לאלף, תננה. משה, צולפים בי עם מטול רימונים. אני כל כך עצבני. אני לא חושב שאתה מעריך כמה אני עצבני עכשיו, משה. בסדר, בטוח. גם אם נפסיד, זה רק רב אחד בתוך מלחמה אינסופית. אני לבד באלף, הרגתי כבר שניים. אין כזה דבר להפסיד, משה, אני מאבטח את בית. משה, מה שעשינו באשקלונה ב-67? למרות המטול רימונים וההימום, הצלחתי את אלף. משה, דגל אחד לא יעבד. דגל אחד לא יעבד. אתה תהיה אוהב? לימון על גימל! הלימון היה מאוחר מדי. אני אסתן להם תפיסה משולשת. לעזאזל, כן, למה הוא הרג רק אחד? לעזאזל עם הקבוצה הזאת. אנחנו לא יכולים לנצח ככה. אל נאבד את בי. זה ארנב האלו שלך? לעזאזל הם לא.
בשיא הכוח לגימל. אנחנו חייבים לקחת את הלקיחה המשולשת. מאבדים את א', קצתי אבל אבוי, איבדנו את ב', איפה לשים את המטוסים חביבי? באמצע. אולי זה יהיה חיפוי מספק. חבר'ה, אין מה לעשות משה, זה לא אשקלונה, אנחנו הפסדנו. אל תיכנע, ברגע שניקח את ב', יש עוד סיכוי. לפחות תראו איזה טיל טורף יפה לפני. הנה, שומרים על המצב הקיים, ניצחנו. אנחנו יכולים לעשות את זה. זה יהיה יותר גדול מאשקלונה, אבל אסור לאבד שום מקום. לך לבית, לך לגימל, אני הולך לבית. אני שומר על בית בנפשי. אני גם באזור בית, אבל נראה לי שאלף נבחר. רק שלא יבינו זאת. אלף, אלף. יש לנו א' ג' אני הולך לג' אני בכל המפה בו זמנית אני צילו של הנינג'ה יש לי מטוסי ארנבים יכולים לעשות את זה זהו כן! אלוהים אדירים מה שעשינו את זה אני מצדיע לצג של המחשב